במהלך הכשרת הטירונים הם עוברים שבוע סדאות שמנחה אותם בעקרונות הבסיסיים ביותר של כל לוחם. סדאות בעצם בא ללמד אותנו איך להשתמש בשטח הנתון לנו כדי לבצע את המשימה בצורה הטובה ביותר. כל טירון שמתגייס למשמר הגבול עובר שבוע סדאות שכולל בין היתר לינה בשטח. בין שאר הדברים שהטירונים בעצם חווים במהלך שבוע סדאות, הם מתמודדים עם תנאי מחיה בסיסיים ביותר, הקצבה מינימלית של מזון. הם עוברים תכנים שכוללים לינה בשטח, תנועה מבצעית, לחימה ככוח אורגני, התגנבות. הם לומדים על סוגי הצבאות ואיך הם מתמאים בשטח, איך מנהלים תצפית, כאשר בסוף כל יום חווים תרגילים במתווים שונים שקשורים לפעילות השוטפת של החיל.